אינפו לייב טיווי יוצא היום למסע, מסע בהיסטוריה של עם היהודי, מסע בהיסטוריה של הסיביליזציה, וביום קצי, 135 מלות בירושלים, ביום מיוחד במינו, תשע באב, אנחנו מסתובבים בחוצות העיר, ומאחוריי נוף מדהים ביופיו, העיר העתיקה, הר הבית. כאן, לפני 2000 שנה, עמד בית המקדש, בית המקדש השני, שנהרס כליל עד היסוד על ידי רומא. ביום הזה, העם היהודי כולו זוכר ולא שוכח שעיר הזו הייתה פעם סמל של העם היהודי. היה צריך לחכות כמעט 2000 שנה של גלות על מנת שהעם היהודי יחזור לארצו ויבנה מחדש את מדינת ישראל. מאחוריי מאות תיירים מכל העולם שבאים פה בהר הזיתים להסתכל, לראות ולנסות ולהבין מה יש כל כך בעיר הזאת. מדוע העיר הזאת שנבנתה 18 פעמים והושמדה 18 פעמים מהווה כל כך הרבה עניין? בואו נסו לדמיין. לפני 2000 שנה, במקום המסגד, עמד פה, בדיוק פה, בית המקדש, בית השני, המבנה אולי המפואר ביותר בזמנו בכל המזרח התיכון, אולי בכל העולם כולו, ששופץ ושופר על ידי מלך אורדוס, שעמד פה מעל 70 שנה, ואז נהרס כליל על ידי הרומאים. וצריך לחכות כמעט 2000 שנה עד שהעם היהודי לקח את הגורל בידו וחזר לכאן, חזר לירושלים, ומאז ירושלים היא בירת ישראל.